יודעים מה זה המילה פילוסופיה? מה המשמעות של המילה פילוסופיה? זה שתי מילים ביוונית, פילו וסופיה. פילו זה שואף, רוצה, משתוקק, סופיה זה חוכמה, משתוקק לחוכמה, זה פילוסופיה. אז אדרבה, היה לנו אפילו תורה שלמה של ליקוטי הלכות, רצונות טובים והשתדלות ושאיפה להיות חכמים. כמו שאתם רואים, אנחנו כבר לא חכמים. הייתי בנקודה של חצי ער, חצי ישן, שומע בום, כאילו, זה לא בום שאפשר לתאר בווליום, עוצמתי, כאילו, האדמה, לא, היא באמת זזה, האדמה זזה, בום היה כל כך חזק שזה כבר לא נשמע לך כמו צליל, זה היה כאילו, ואני ישר פקחתי את העיניים בבעלה והתיישבתי על המיטה ואני פשוט פותח את העיניים ואני רואה כל השן סביבי בחצי מבט, חצי עין, אני מסתכל ממש 5 מטרים ממני, במקום שבו ישבנו אני רואה שם שתי כאילו גופות על הרצפה. ישר רצתי לשם, מגיע ואני כאילו ישר קולט את מידן ואת נירן, ומידן כאילו ממש נוחה כאילו הוא ישן. אמש הותרו לפרסום שמותיהם של 5 חיילי צה"ל, מהם 4 שנהרגו בנפילת פצצת המרגמה בעוטף עזה אחרי הצהריים. רב טוראי מידן מימון ביטון, בן 20 מנתיבות, הלווייתו תתקיים בשעה 3 בבית העלמין בנתיבות בחלקה הצבאית. מידן, ילד יקר שלנו, עברו להם 9 חודשים מאז שהודיענו שאתה כבר לא פה. 9 חודשים קשים ונוראים. הרגע שבאו המבשרים במדים שראינו אותם בפתח הדלת וידענו בדיוק מה הם רוצים לומר. איך אומרים, ההודעה נמסרה למשפחותיהם, נשמע כל כך שטחי, אבל באותו רגע השמיים נופלים על הראש ונכנסים למעגל השכול. וזהו, אני יודעת שיש, אי אפשר לא להתחבר אליו, באמת, זה כאילו, זה היה כזה קל, אתה זוכר מי? זה לא מצחיק, היה לו משהו אפשר לסרב לילדה שלו. הוא לא היה התלמיד המתמיד, הוא היה זה שהעסיק אותנו הרבה. אבל בכל פעם שהוא נכנס לחדר שלי, הצניעות, המתיקות, נועם ההליכות, הראש מורכן, מהילדים של פעם, עם הבטחה אמיתית בעיניים, אני אשתפר. בסוף שנת הלימודים ניגש אליי מידן וסיפר לי שהוא הולך לחכות אותי כמנהלת בית ספר במסיבת הסיום. אפילו הבאתי לו את הבגדים שלי. והחיקוי שלו, שוב, זה לא מפתיע שכולנו פה מגויסים לנשמה הכל כך מיוחדת הזאת, כי אני התאהבתי בו בחיקוי, פשוט התאהבתי בו. בית ספר משקיע רבות בתלמידו, ומיכל, אני רוצה שהתלמיד הזה, מידן ביטון, יצא עם בגרות מלאה. שמעת אותי מיכל? אז רק רציתי להגיד לכם שתענו מהר. השמחה שלו ממש אפיינה אותו בכל דבר. הוא היה מגיע למשל מהבסיס, זורק את התיק, מה שלומך, נכנס לחדר, מוזיקה בכל הקולות, כל השכנים יודעים, מידן הגיע. כאילו היינו שי ומידן, אין שי בלי מידן ואין מידן בלי שי. כל היום היינו ביחד, לא היינו ישנים, היינו כל היום, אתה נכנס אלינו לחדר, כל היום מוזיקה. ואיכשהו הצלחנו לארגן, ומידן היה תותח בלארגן דברים, כאילו היה עושה עסקאות, אני אזור לך פה, תביא לי את הספה שיש לך בחדר, אני זוכר שהיה לך רמקולים זרוקים. הצליח לארגן כאילו באמת בשתי ידיו, והכל מקומבינות, מפה משם, חדר מדהים. עשה את החדר כמו בבית שלו, ועוד שם שלט ככה גדול, אין כניסה לבעלי דרגות. נתלה את זה על הדלת, ממש היה מבסוט, צילם את זה וזה, ודחקות וצוחקים. פתאום הרס"ר עובר ורואה את זה. ישר דופק לו בדלת, מידן בוא החוצה. מה זה הדבר הזה? וצועק עליו.
מה זה צועק עליו? יוצא עליו. תוריד את זה עכשיו. טוב, אתה מצפה בן אדם יחזור לחדר, עצבני, זה, אתה יודע, עכשיו. הוא חוזר עם השלט ביד וחיוך מאוזן לאוזן. אני אומר לו, מה זה, מה היה? איזה גבר הרס"ר הזה. איך הוא צועק עליי, תוריד את זה, מה זה נראה לך בלי דרגות? הוא מחכה אותו וצוחק. כאילו שום דבר לעולם מוריד לו את החיוך, לא משנה מה, הוא... בשבילו, כאילו, היום יום, אם רואים פוגש בן אדם, אין אצלו שיחת חולין. זה קודם כל להצחיק אותו, קודם שבן אדם יחייך, ואחר כך הוא מתחיל לדבר איתו. בספר, קודם כל, בספר מחזור היה שמדן רוצה להיות כמו שלום אסייג. הוא מחכה אותו אחד לאחד בכל הדברים. ושלום אסייג, מורה פנתה אליו, והוא סיפרה לו שמידן אהב אותו, ואז הוא אמר שהוא עושה הופעה לזכרו. לי קצת היה בהתחלה, כי זה היה ממש ככה טרי, איך אני אבוא ויצחק, ואני אמרתי, אני אהיה קצת בהופעה ואני אצא. אני לא אהיה בכל ההופעה. אבל אז נשארתי בהופעה, ופשוט אני ראיתי אותו, וראיתי את מידן. הוא פשוט חיכה אותו מילה למילה, כל דבר מצחיק, זה המידן. אני חשבתי אפילו שמידן עושה את זה כבר יותר טוב. ההופעת סטנדאפ הייתה ממש קשורה אליו, כי קודם כל גם ההכנסות הלכו למשפחה, לצורך הנצחה. זה אחד. השני, היה לו מערכון, שלשלום אסייג יש לו מערכון, שמידן תמיד היה עושה. שוין פרתי לכלי מה? תגיד להלך סוג לנמזמל תאויים לי ביחי. قاعد يلا كتط كلمي خد يجابوا لي تاني تشوتشكيتها هو كانت لابسه دعيبه بالزبي تابو سدا טוב. ما تجد لي ما יום אחד הוא אמר לי, אתה יודע מה, הוא אומר לי, אתה שם לב שאין לי פה תפקיד בגדוד. אתה יודע מה התפקיד שלי? התפקיד שלי זה לעלות לכולם פה חיוך. זה לעבור אחד אחד ולנדוק שכולם סבבה עליהם, למרות שאנחנו רחוקים וזה שעדיין יחייכו. וזה באמת מה שעשינו, היינו מסתובבים בגדוד, עוברים לקשר וללוגיסטיקה, ואחד אחד עוברים, ומצחיקים אותו קצת, רואים מישהו מדוכדך, באים אליו, צוחקים, קופצים מסביבו. כמדית יקרה, מי ייקח אותך? איך שאת נראית עדיף לצאת עם הסמך. איזה בלגן, העיקר שיש לכוסיות זקן. כן, גם כשהיו לו פעמים שהוא היה בצבא והיה קשה לו, אז היו פעמים שהוא ברח, הוא לא רצה לחזור, ואז הוא היה בכלא. ובכלא זה עניין של להסתגל, הוא אמר לי, אם אני מתנהג יפה, מתחיל להכיר את החברים שלי, ואז באמת הם מטפלים לי כמו שצריך. הוציאו אותו לעבודות חוץ. הוא היה, ברגע שהוא היה מסתגל, מוצאים אותו לעבודות חוץ, ושם כבר קצינות שהיו צריכות להיות בכלא, אז הם היו מקבלים אותו, ואפילו יש תמונה שהן סוחבות אותו. כשהוא השתחרר מהכלא, ואז היה לנו וואטסאפ משפחתי. אז כתבנו, אז אני רשמתי, איזה יופי, מידן השתחרר. אז ישר אמר, כן, כאילו אני פולארד. מי שישמע אני פולארד. ואדם, אתה יודע, חלק מהסטלבט הרגיל שלו צחק על מידן, על ימי דפוק. ימי דפוק זה ימים שאתה צריך להשלים, כאילו אם נגיד ברחת והיית בבית, או אם היית בכלא, זה לא ימים שנספרים לך בפזם, אלא אתה צריך להשלים אותם. כאילו אם יש לך חצי שנה דפוק, אז לעשות 3.5 שנים. והוא צחק עליו, אמר לו, עד שאתה תשתחרר, עד שאתה זה, הם התגייסו ביחד באותו תאריך. אז הוא אמר לו, בסדר, מה אתה מתלהב? אתה תהיה במסיבות? אני הייתי במסיבות. אתה תיסע לתאילנד? אני אסע לתאילנד שנה אחריך. לא קרה כלום. לך תדע, יכול להיות טיפול פוטיל עוד חצי שעה, ואתה תישאר בצבא כל החיים שלך. וכך קרה. סליחה, היא לא נראתה רעה כל כך. איך חשבתי שנוכל להיות... חברים, חשבת שתגיע לביתו של סיבה, והוא יקבל את פניך בזרועות פתוחות. איזה רעיון מגוחך. והמסיבות טבע זה, עכשיו שאני חושבת בדיעבד, אני חושבת שהייתי נותנת לו, תשתחרר, תהנה, כי זה מה שהוא באמת אהב. הוא ניסה למצות בתקופה הקצרה הזאת כמה שיותר מסיבות, כמה שיותר לצאת, כמה שיותר לשמוח, זה היה בשבילו סוג של להשתחרר. והוא נהנה בשנתיים האחרונות. כאילו שנתיים האחרונות באמת שזה היה המהות שלו. הטבע, הוא אהב את הצלילים, ואהב לרקוד, ואהב...
אהבת את החופשיות הזאת, כאילו. הוא הרגיש ממש, בצבא הרגיש ממש כאילו... ממש קלום, מה שנקרא. אתה רואה את הקמע? כשעוד היינו ממש, הגענו לשטחי כינוס, כשהיינו באורים, באו כמה ברסלבים. ועשו שמח, ורקידו את כולם, ואני כאילו באותו יום הייתי שלחו אותי לצאלים לעשות איזשהו משהו. הלכתי ממש לכמה שעות וחזרתי ופספסתי אותם. ואז כשחזרתי אני רואה את כולם עם הקמעות האלה וזה, כאילו כל קמע היה שונה. לא היה שתי קמעות, כל אחד בצבעים שונים. ורואה את מידן, ומידן באמת כאילו, תשמע, תראה את הקמע וזה שלי הכי יפה. אמרתי לו, מידן תביא לי אותו, כפר עליך. לא, איפה, נראה לך, זה הקמע שלי הכי יפה מכולם, עד שהבאתי אותו, בחרתי אותו במיוחד. זה הרב הביא לי, כאילו היה שם ממש הרב של כולם כזה גדול. אז הוא כאילו הוריד והביא ממש למידן, לא מהקמעות שחילקו, הוא הוריד ממנו והביא למידן את הקמע. הוא אמר לי, זה הרב הביא לי, אני לא מביא אותו, וזה. הוא, בלילה הזה לפני שהוא נפטר, הוא חיפש להיפרד. כן. הוא ממש כאילו, כי שעה 2 בלילה והוא היה שפוך. הוא היה מת לישון, והוא הלך אליה. כאילו לא הלך אליה ב2 בלילה, הלך אליה לפני עד 2 בלילה, והוא היה גמור מעייפות. וכאילו מיד אחרי זה הלך ללידור. כאילו, זה מה שאני מאמין, כאילו, שהוא חיפש להיפרד. בדיוק. זה מה שאני חושב. הוא הרגיש את זה, רואים שהוא הרגיש את זה. שעכשיו שאתה מסתכל על זה אחורה, לידור כאילו היה הכי קרוב אליו. ממש, לידור היה החבר הכי טוב שלו. ויומיים לפני שקרה המקרה, הוא פשוט, לא דיברנו על זה אפילו, היינו בנושא אחר לגמרי, והיה כזה רגע של פשוט, מה עם הקמע? הוא פשוט הוריד אותו, ואומר לי, כך, בלי שום הסבר, קדם, משהו, כך. אני אומר לו, אתה יודע, אני לא הבנתי, הקמע שהוא כל כך אוהב את הקמע, מה קרה פתאום הוא מביא לי אותו? אני אומר לו, מה, אתה מסתלבט עליי או שאתה רציני? הוא אומר לי, לא, אני רציני, כך, שים אותו עליך. אני אומר לו, מה, באמת? כן, שים אותו עליך ושם אותו עליי. אתה יודע, אמרתי, כאילו, אני לא אתווכח. אמרתי לו, תודה, אחי. וזהו, המשכנו הלאה, כאילו, ביום, לא דיברנו על זה או משהו. יומיים אחרי הוא קיבל כזאת משמעות גדולה. אני בחודשים הראשונים, אחרי שזה קרה, אני לא ראיתי את הקמע הזה לרגע. הוא נשאר בן 20 והזמן חלף, זמן שלא נגע בפניו.